בואו נדבר על מיזוגניה. מקור המילה מיזוגניה מיוונית, מיסוס היא שנאה, גינה היא אישה, ומכאן מיזוגניה היא שנאת נשים. שמע, השמה לא זניחה בכלל, שנאת נשים, ועדיין שכיחה מאוד, נפוצה מאוד, ולמעשה כמעט אוטומטית בשיח הפרוגרסיבי הנוהג כיום. עכשיו, מיזוגניה היא תופעה קיימת, את זה אין להכחיש. יש גברים אשר שונאים נשים באשר הן, יש גם גברים שדעותיהם על נשים שליליות ומוטות, גם את זה אין להכחיש. וכאשר השפה מסמנת גבר או התנהגות גברית כמיזוגן ממשפחת המיזוגניה המיזוגנית, היא מסמנת לא את הפעולה או את הדברים כעוינים נשים, אלא אותו עצמו, את הגבר. למעשה, ברגע שהאשמת גבר או האשמת גבר במיזוגניה, גם על סמך התבטאות אחת או פעולה אחת בלבד, יהיה קשה עד בלתי אפשרי להסיר ממנו את הכתם המיזוגני. מיזוגניה זה לכל החיים, ובעצם אולי זה בסדר שהחברה תסמן גברים מסוימים כמיזוגנים, בכדי להציף תמרורי עזרה ומורי דרך להתנהגות טובה ותקינה יותר במרחב החברתי. אבל גם כאן הדרך לתיקון העולם רצופה, מה לעשות, בלא מעט כוונות טובות, אבל גם בלא מעט מתיחות והרחבות מוגזמות של הז'אנר, לפעמים עד לגבולות האבסורד ממש. ביקרת את פועלה של זהבה גלאון, את סגנונה הפוליטי המשתלח. אדוני, אתה מיזוגן. הערת הערה בעניין עבודתה העיתונאית של דנה וייס? מיזוגניה. הטלת ספק בלגיטימיות של דרישת נבחרת הנשים בכדורגל להשוות את תנאיהן לאלה של הגברים? אדוני, אתה מיזוגן. התייחסת להתנהלותה של סנה מרין, ראש ממשלת פינלנד, בנימה לא סלחנית? יש בזה מן המיזוגניה שיהיה לך ברור. כלומר, גם מדובר בגבר, זה עניין פוליטי, אבל אם דיברת על אישה, אתה איש של שנאה. שנאת נשים. ואני לא מחדש שום דבר לאף אחד, כאשר אני טוען שגם הטקסט הזה עצמו יוצג בידי כמה נשים כהוכחה לכך שגם אני, כן כן, מה לעשות? מיזוגן מדופלם. לא יעזור לי ולאף גבר אחר. אם אטען שאני דווקא מסור למאבק הנשים לשוויון זכויות, אפילו לא יעזרו לי העדויות הבאמת מהימנות של אמי וביתי ואשתי לשעבר הרבה שלנו מחויבותי ומסירותי העמוקה כלפיהן וכלפי נשים באשר הן, לא, לא. על השאלה כיצד ניתן להגדיר אדם שהתנהגותו ביומיום ולאורך חייו היא מלאת כבוד והערכה ודאגה לנשים ולקולן ולנוכחותן במרחב כמיזוגן, ישיבו לי מטעם משטרת המיזוגניה שמענה. העובדה שאתה לא מקבל בהכנעה כל ביקורת על אישה מוצדקת ככל שזאת תהיה כמיזוגניה, מוכיחה ובכן שאתה, מה לעשות? מיזוגן. וכך באופן אבסורדי ואירוני, במקום לדכא מיזוגניה, הפרוגרסיה בכלל מדכאת מחשבה וחופש ביטוי. וגברים, לא אחד, לא שניים, את כולם. כי התודעה הגברית של ימינו עוסקת יותר בשאלה האם דבריי על אישה כזאת או אחרת יתאפסו כמיזוגניה. מאשר בניסיון להסביר עמדה, לדייק מסר או לנסח טענה שתתרום להתפתחות המחשבה ולקיום השיח. עושה רושם הראל שהקרב הזה הוכרע לטובת אנשים. וכאמור, זה לא דבר רע בכלל שאנשים מנצחות במאבקים חברתיים ותודעתיים. למעשה, זה אפילו דבר טוב. אבל בחסות אותו מהלך טוב, הרבה מאוד נשים והתנהגויות של נשים שאינן נשיות בהגדרה בכלל, הופכות לחסינות מביקורת. ובעולם כזה, בו שתיקה של הגבר היא הערובה היחידה להוכחת מיקומו בצד הנכון של הפרוגרסיה, ובכן בעולם כזה, לא אחת, אפילו אהבת נשים ותמיכה מופגנת בהן, נחשבים בכלל לתנאים. מעשה מיזוגני. אז מי יתקן את התיקון הנדרש? רק נשים והן בלבד. ואתה הראל, נסה בינתיים לא לסנוע נשים, סליחה. התכוונתי, נסה לא לדבר על נשים. בכלל. כי לא משנה מה תאמר, תמיד תימצא פרוגרסיבית תורנית, שתטען במופגן שאתה איש של שנאה. ואם יש לך מה להגיב בנושא, הנה יצאה נוספת ממני אליך. אל. פשוט אל. אל תסתבך עם העניין הזה. אני שי גולדן, ובכל בוקר בין 7-9:30, אני כאן, על המסך הזה, בתוכנית ישראל הבוקר, שהיא התוכנית הכי לא מיזוגנית על המסך כיום, ובעצם, אולי גם זו הייתה אמירה מיזוגנית?